אתמול זכיתי להיות בהנחת אבן פינה בשכונה חדשה בירושלים, בנוף ציון. זו הייתה התרגשות גדולה, שמחה גדולה, שאתה נמצא בתוך תהליך של בנייה, כבר הכלים עבדו, אתה ראית כבר בונים שכונה. באמת, זה נראה כמו, עלול להיראות כמו נדלן. אבל באמת, זה לא נדלן, זה אנחנו מתפללים. מתפללים בתפילת 18, על בניין ירושלים. בתהילים אנחנו קוראים על, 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 על בני, בוני ירושלים השם, בנבואת יחזקאל, בנבואת זכריה, בנבואת ירמיהו. כמעט אין מקום שתפתח ולא תקרא נבואות על בניין ירושלים, שאומרות שהקדוש ברוך הוא בונה את ירושלים. אבל בפועל, מי שהשקיע את הכסף זה קבלנים, זה פועלים. אז מי בונה? התשובה היא, כי אני השם אלוהיך מחזיק ימיניך. האומר לך, אל תירא, אני עזרתיך. אל תראי תולעת יעקב, מתי ישראל. אני עזרתיך, נאום השם, וגואלך, קדוש ישראל. הקדוש ברוך הוא מחזיק את הידיים של הקבלנים, מחזיק את הידיים של היוזמים, מחזיק את הידיים, זה לא פשוט. לבנות את ירושלים זה קשה, זה לא פשוט. ארץ ישראל נקנית בהרבה מאמצים. באמת שם עד שבנו, לקח להם 11 שנים, כל מיני בגצים וכל מיני התעסקויות. אבל ברוך השם, עוד נבנך ונבנית. איזה זכות, אנחנו בדור שבו זוכים, בפועל ממש, עם בלוקים ואבנים, בונה ירושלים השם, מתחי ישראל יכנס, שזה הכל מקום שתשרה בו שכינה, שכינת עוזנו. יהיה רצון שנזכה שתחזור עטרת תפארת לראש השכינה, אמן ואמן.